שלום חברים, אני אנדריי קסטשבסקי, אני מאמן טניס במרכז טניס ביפו. אני עכשיו במשמרת בתחנת יפו. המצב שלנו לא פשוט. אנחנו נמצאים במלחמה. יש כל יום טילים, בוקר, ערב. מחבלים חטפו 226 חטופים, ילדים, נשים, מבוגרים. ואנחנו עושים הכל בשביל לשחרר אותם, ואני בתור מתנדב עושה הכל בשביל להגיע לניצחון ולעזור למדינת ישראל. עם ישראל חי.